טוב, אז אנחנו מתחילים והקלטנו, אז ערב טוב לכולם. אנחנו היום בהרצאה החמישית בסדרה, בסדרת ההרצאות על צמחי ישראל, והיום אנחנו בעצם פותחים את הפרק הים תיכוני בסדרה שלנו, והיום בעצם נעסוק בצמחי ההר המרכזי. צריך להגיד שאנחנו פותחים כמה וכמה הרצאות של החבל הים תיכוני, וכמובן שחלק מהצמחים שנראה פה נכונים לעוד מקומות בארץ, ולא רק להר המרכזי כמובן. מה שכן, השתדלתי בהרצאה הזו, שעוסקת יותר פחות בחורש ויותר במדרונות שטופי שמש ושטחים פתוחים וקצת בסלעים, אז בזה בעיקר נעסוק היום, בשעה פחות או יותר שיש לנו. צריך להגיד שכל ההקלטות של ההרצאות נמצאות ביוטיוב ואפשר למצוא אותן, בדרך כלל עולות בערב ההרצאה, זאת אומרת היום בלילה או בימים הקרובים במקסימום. וזהו, לפני שנתחיל אני אגיד תודה עוד פעם לצלמים ששיתפו איתנו את התמונות שלהם. אז אנחנו מתחילים אולי עם הצמח הכי חשוב לדעתי בסדרת ההר המרכזית, צמח שמכסה מדרונות שלמים, והוא ממש צמח בונה נוף, אולי את הנוף הזה שאנחנו קוראים לו בתא או בתת סירה קוצנית. אז זו הסירה הקוצנית, ומקור השם סירה היא בפירות שנראים כמו סירים, לא סירי נרוסטה אלא סירי חרס, סירי חרס עגולים כמו שהיו משתמשים בהם פעם. וגם השם המדעי של הצמח הזה, סקרופוטריום, הוא בעצם בעל הסירים, גם הוא מתאר בעצם את הדמיון של הפירות לסירי חרס. אז הצמח הזה, כמו שאמרנו, מכסה מדרונות שלמים ויוצר בית גידול מיוחד שנקרא הבתא, שאולי אנחנו לא יודעים מספיק להעריך אותו, אבל הוא משמש כבית גידול ממש למגוון של ציפורים שאופייניות לו וגם לצמחים שונים שאופיינים לו. ועם הסירה הזאת, עם הצמח הזה, אין הרבה מה לעשות, אבל לפחות לנו בני האדם. אבל כשהצמח הזה הוא הצמח שמכסה מדרונות שלמים סביב הבית שלך, מוצאים בכוח מה לעשות איתו. ויש לנו כמה מקורות שבעצם מדברים על השימושים בצמח הזה, ואולי דרכם נצליח ללמוד קצת על השימושים האלה. אז המקור הראשון הוא בקהלת, פרק ז', שאומר ככל הסירים תחת הסיר כן צחוק הכסיל. הוא בעצם מתאר את הסירה הקוצנית שמשתמשים בה כחומר בעירה מתחת לסיר החרס שבו מבשלים, וזה מדמה בעצם את הצחוק של הכסיל, של הטיפש. אז אולי שימוש אחד שהיה לצמח הזה, אם הוא באמת הסירה של המקורות, זה כצמח שהוא צמח בעירה. ועוד שימוש מרמז לנו המקור בהושע, לכן הנני סך את דרכך בסירים וגידרתי את גדרה, בעצם מתאר את הסירה הקוצנית בתור צמח שאפשר לגדר איתו חלקות. היום אנחנו מגדרים חלקות עם חוטי טייל או דברים דומים, בעבר לא היה להם חוטי טייל, והם היו מגדרים שטחים גם בעזרת טרסות וחומות אבן, אבל גם בעזרת מכשולים קוצניים, והסירה הקוצנית שהיא כל כך נפוצה ומכסה מדרונות שלמים, היא אחלה אפשרות כזו. אז הסירה הקוצנית היא אולי הצמח מהטופ 5 של החשובים בחבל הים תיכוני של ישראל. ונתחיל עם, או נמשיך עם כמה עצים. אז זה אחד העצים הנעים, אולי קצת פחות מוכרים, בטח פחות מהאלון והאלה שנדבר עליהם בהרצאות הבאות, וזה האגס הסורי, צמח ממשפחת הוורדניים, שפורח בסוף החורף והאביב המוקדם יחסית. אנחנו רואים בצד השמאלי את הפרחים שלו שערוכים באשכולות, פרחים גדולים יחסית לצמח הבא שנראה, והשם בערבית של הצמח הזה זה אינג'אס, שבאמת מתחבר לנו לשם שאנחנו קוראים לו אגס. והאגס הזה הוא בעצם אגס בר, וכשאנחנו מסתכלים על האגסים האלה שמבשילים בסתיו, ויש להם תקופה ארוכה עד שהם מבשילים, כל הקיץ הם עומדים קשיחים כמו אבן על גבי הצמח, הם מבשילים לקראת הסתיו ונופלים לקרקע, ומאוד בכוח אפשר לאכול אותם, אבל האמת היא שהם לא ממש מוצלחים כצמח אכילה. אני יודע שיש כאלה שמכינים מהם כל מיני ריבות, אבל מצאתי פירות מוצלחים יותר, בוא נגיד ככה. ואפשר להסתכל בתמונה השמאלית גם על העלים של האגס, שהם מאורחים ולא שסועים, אולי לעומת הצמח הזה, שגם הוא שייך למשפחת הוורדנים, ונקרא עוזרר קוצני. ואצל העוזרר אנחנו יכולים לראות עלים בעלי אונות, בעצם שסועים, וזה ככה אולי רק שיש עלים,
או אם אין לנו מספיק ניסיון עם האגס והעוזרר, ואנחנו רוצים לדעת בוודאות, אז אנחנו יכולים להסתכל על העלים ולהבין בדיוק על איזה מבין המינים האלה אנחנו מסתכלים. והעלים, העצים האלה שניהם בעצם עומדים עכשיו בחודשי החורף בשלכת, וממש בימים אלה הם מתחילים ללבלב ותכף גם לפרוח עם הפרחים היפים האלה. אז מקור השם עוזרר הוא בשם הערבי שלו זערור. הפירות של העוזרר הם קטנים יותר מהפירות של האגס, אבל הם יותר מוצלחים לאכילה, הם מאוד מתוקים, ובעצם יש להם טעם משהו בין אגס לתפוח. ובארץ יש לנו 4 מיני עוזרר, שרק אחד מהם הוא בעל פירות צהבבים, העוזרר הקוצני, ושאר המינים, עוזרר חד גליני, עוזרר סיני, עוזרר אדום, הם מינים בעלי פירות אדומים, והם הרבה יותר נדירים. לעומת זאת, העוזרר הקוצני הוא צמח, הוא עץ שבאמת שולט מאוד בנוף, במיוחד בנופים של שטחים פתוחים. לפרחים היפים האלה יש ריח לא מי יודע מה, ריח רע שמושך בעיקר הזבובים שמאביקים את הצמח. אפשר להוסיף אולי שעל הצמח הזה חי הפרפר רשתן העוזרר, שנקרא בעבר לבנין העוזרר, פרפר גדול, לבן ויפה. והנה עוד שיח גדול ממשפחת האילתיים שאנחנו רואים הרבה בחבל הים תיכוני של ישראל, אוג הברוסקאים, שמואבק על ידי הרוח בעיקר, ולכן הפרחים שלהם קטנים וירקרקים, והצמח הזה הוא המקור לתבלין הסומק, שהוא תבלין שמאוד מזוהה עם האזור שלנו, עם הים התיכון, עם אגן הים התיכון, ומקור המילה הסומק הוא סורי, המשמעות שלה הוא בעצם אדום. ואנחנו יכולים לראות גם בשווקים את התבלין האדום שאנחנו קוראים לו סומק, וגם כאן בתמונה את הפירות האלה של הסומק, שהציפה שלהם היא ציפה בצבע אדמדם, והיא חמוצה מאוד, ומשתמשים בה לתבלין הזה. השם הבורסקאים הוא בעצם, בורסקאי זה מאבד אורות, ובאמת השתמשו בה גם בעלים וגם בקליפת הגזע כדי לאבד אורות. בחלקי הצמח בעצם יש חומרים שנקראים תנינים, והם נקשרים באיזשהו תהליך כימי לחלבונים שיש בבשר, ומשנים את המבנה, את ההרכב שלו, ובעצם שומרים על האור המעובד בפני ריקבון ופירוק, ולכן השתמשו בצמח הזה. הצמח הזה גם הוא צמח נשיר שמתכסה בשלכת יפה בסתיו, מאוד מאוד נפוץ במעזבות, צידי דרכים, טרסות, אז זה אוג הברוסקאי. והנה עוד שיח שאנחנו פוגשים הרבה, לפעמים הרבה גם בשפלת יהודה, ולא לאו דווקא במקומות הגבוהים, שיח הגלגל לא גבוה, שנקרא אשחר, אשחר ארץ ישראלי, וזה בא מהשם הערבי לצמח, שזה סאווד, שזה גם בא מהמילה שחור או שחרחר. והצמח הזה, או העץ הזה, או השיח הזה, הוא שיח בינוני בגודלו, הרבה פעמים באמת יוצר נוף עגלגל כזה, ואפשר לשים לב משמאל גם לפירות הקטנים והעגולים והטעימים האלה, מאוד מתוקים, ולעלים הביציים האלה והקטנים, שמאפיינים את האשחר הארץ ישראלי. יש לאשחר הזה שני אחים תאומים או מינים קרובים גם בצפון וגם בדרום, אז בצפון מחליף אותו האשחר המנוקד, שהעלים שלו יותר גלולים אחורה, יותר מקופלים, אנחנו נראה אותו אולי בהרצאה על הגליל, ובנגב מחליף אותו אשחר אחר שנקרא אשחר דוזרי. ואם אנחנו יורדים לגובה קצת יותר נמוך לשיחים, או אפילו שיחים גדולים, אנחנו פוגשים את הצמח עם השם המעניין הזה, צחנן מבאיש, ומקור השם הוא בריח, הריח הרע שיש לחלקי הצמח, בעיקר בעלים, ריח ממש מסריח, והצחנן הוא אחד השיחים היחידים בחבל הים תיכוני שהוא נשיר קיץ, ובעצם נכנס בוא נגיד, פחות פעיל בעונה שהיא העונה היבשה והחמה בישראל, וחוזר ומלבלב בסתיו ופורח ממש בימים אלה. הפרחים הפרפרניים האלה בעצם נוטים כלפי מטה, יש בהם הרבה מאוד צוף, ומאביקים אותם גם דבורים גדולות וגם צופיות, תכף נראה את זה. ועל הפרחים הזקנים שכנראה כבר הופרו, יש הרבה פעמים הם מקבלים את הקטם, או תמיד מקבלים את הקטם החום הזה, שאולי מעיד למאביקים שמגיעים שהפרח כבר הופרה, ושאין מה לחפש בו. והנה בתמונה הזו בימין אנחנו יכולים לראות צופית, נקבה של צופית שניגשת לפרח של הצחנן ודוחקת את המקור של הפנימה כדי ללגום בעצם מהצוף הזה. אבל מה שאני הכי אוהב בצחנן זה דווקא את הפירות שלו, התרמילים האלה שכל כך אופייניים
למשפחת הקטניות, ויש בהם את הזרעים המדהימים האלה, עם הצבע הסגול היפהפה הזה, ובעצם הצחנן אמרנו שייך למשפחת הקטניות, ואולי התרמיל הזה מפתה מישהו לאכול אותו, אבל הצמח הזה הוא צמח רעיל, ולכן הוא נקרא חרוב השוטים, או חרוב הכלב בערבית, כי הוא צמח רעיל ולא אחי. והנה אלוף הארץ ישראלי, שהוא שייך למשפחת אלופיים, והוא צמח מאוד נפוץ, גם באזורים מוצלים וגם בצל סלעים ובין סלעים, כמו שניתן לראות בתמונה משמאל. ואם אנחנו מסתכלים על הפרח או התפרחת של אלוף, אנחנו רואים שהיא מורכבת מעמוד כזה ומעוד עלה שעוטף אותה, אז העמוד הזה בעצם נקרא שזרה, והעלה הזה נקרא מתחל, ובעצם בתוך, אם אנחנו נחתוך, כמו שחתכתי בתמונה הימנית, פרח אחד כדי להראות לכולם, אז אנחנו רואים שבעצם מסודרים פה בשתי קומות, גם פרחים נקביים שמסודרים למטה, וגם פרחים זכריים שמסודרים למעלה, ובעצם הפרח הזה הוא מלכודת, או מלכודת זמנית לזבובים. במקרה הזה זבובי תסיסה, ולכן גם הריח הזה, הצמח הזה מפיץ ריח של פירות רקובים. אפשר לראות בתמונה הימנית בפתח הקד כל מיני זבובי תסיסה שנכנסו לבפנים, ובעצם בעזרת השערות האלה הזבובים נלכדים בפנים, ורק אחרי 24 שעות הם משתחררים ועוברים ביציאה דרך האבקנים, מתמלאים באבקה ועוברים לפרח אחר. ובעצם בעזרת המלכודת הזאת, האלוף מאביק את עצמו. אפשר לאכול את העלים של אלוף, בעיקר אחרי כמה בישולים, כי העלים הם רעילים וגורמים לתחושה של צריבה בלשון, אם אוכלים אותם ללא בישול מתאים, ועל התבשיל הזה אין שום קשר ללוף שאולי חלקנו מכירים מהצבא. והנה צמח ממשפחת הסוחחים, המשפחה של הגזר ושל השומר ושל הכוסברה והפטרוזיליה, וזה השומר הפשוט, צמח שפורח בסתיו ובקיץ, ומפיץ ריח אניס חזק גם בגבעולים וגם בפירות, וגם בעלים, והוא צמח מאוד נפוץ בצידי דרכים, צמח מאוד בולט, אולי צמח, אפשר להגיד, צמח שממש חובה להכיר, והוא גם צמח רפואי חשוב, הוא מצוין לתי, ועוזר מאוד למשל לכאבי בטן ולדרקות עיניים, והוא צמח מאוד נפוץ בין היתר, לא רק, אבל בין היתר, כי הצון נמנע מלאכול אותו, הוא בעצם מכיל חומרים חריפים, ויש זחל אחד שיודע להתמודד עם החומרים החריפים האלה והסתגל אליהם, וזה הזחל של זנב הסנונית, שניזון בין היתר מהשומר הפשוט. אז רוב בעלי החיים נמנעים מלאכול את הצמח הזה, כי הוא צמח בעל חומרים חריפים ודוחים. הזנב הסנונית, הזחלים שלו הסתגלו לריח הזה והם מסוגלים לאכול את הצמח, ואנחנו משתמשים בו, אנחנו בני אדם, משתמשים בו מעט לטיבול ולרפואה. אז זה השומר הפשוט, צמח שחובה להכיר. ואם דיברנו בחלק המדברי של סדרת ההרצאות על בוצין סיני, הנה הבוצין אולי, הבוצין המפורץ, שנקרא ככה בגלל המפרצים הקטנים שיש בשושנת העלים הזו, שאנחנו יכולים לראות בתמונה השמאלית למטה. אז השושנת העלים הזאת נמצאת כל השנה בעצם, ובחצי השני של האביב ואפילו לתוך הקיץ יוצא עמוד הפריחה הזה, שגם בו יש מפרצים, ובעצם פורח. אנחנו יכולים לראות בפרח הימני את האבקנים נורא יפה, ובעצם על זירי האבקנים, על המקלות של האבקנים, יש שערות סגולות נורא נורא יפות ואופייניות, וזה אופייני לכמה מינים של בוצין, לא רק בבוצין המפורץ. הפרח הזה נושר ממש דקות בודדות אחרי שהוא מואבק על ידי חרקים, וזה נועד כדי למנוע בעצם פגיעה בעברי הפרח הרגישים, ולהיפטר מהפרסומת שהיא הפרח כמה שיותר מהר, על מנת שלא יוסיפו להגיע מאביקים אחרי שזה כבר לא נצרח, כי הפרח הוא אבק. וכולנו יודעים כמובן שמקור השם בוצין הוא מהמילה הארמית בוצינה, שזה נר, בגלל הדמיון של עמוד הפריחה הזה למנורה עם הרבה נרות קטנים שהם במקרה שלנו פרחי הבוצין. והנה צמח שנפוץ בין סלעים, שמאוד נפוצים בשדרת ההר המרכזי, ובכלל בחבל הים תיכוני, אנחנו באזור שהוא מאוד סלעי, והוא עוד יותר סלעי בשדרת ההר המרכזי. אז הצמח הזה שאנחנו מכנים אותו היום גלונית מצויה, ובעבר נקרא בלוטה גלונית, בגלל השם המדעי שנקרא בלוטה עד היום,
והצמח הזה הוא הצמח הראשון שאנחנו מכירים במצגת הזאת, בהרצאה הזאת, ממשפחת הספטניים. במשפחה הזו בעצם עליה כותרת התאחו, התחברו לצינור ארוך עם בדרך כלל שני שפתיים, אנחנו תכף נראה גם דוגמאות שבהם יש רק שפה אחת, ומשהו שמאוד אופייני לבלוטה או לגלונית היום, זה הגביע המאוד בולט הזה שיש לו צורה יפה של משפך. לעלים יש שפה גלית, השפה היא נראית כמו גל, ולכן זה מקור השם. אז הצמח הזה הוא גם חודר קצת למדבר, מאוד נפוץ באזור הספר, ספר המדבר, וגם מאוד נפוצה בין סלעים בחבל הים תיכוני. וזו אחותה הקטנה שגדלה בין סלעים, מין עוד מין קטן ונפוץ, הרבה יותר קטן מהגלונית המצויה, זו גלונית הסלעים, שפורחת עם פרח ורדרד קטן, צמח שגדל בכיסי סלע, ועוד פעם אנחנו רואים את הגביע הזה, דמוי המשפך, שכל כך מאפיין את הסוג גלונית. והנה אנחנו ממשיכים משפחת הספטניים, במשפחת הספטניים יש, ואנחנו נראה הרבה צמחי תבלין וריח, וזה הראשון שבהם, געדה מצויה, שהוא באמת מהצמחים הבודדים שגדלים כמעט מאילת, מהנגב הדרומי ועד החרמון בצפון. והיא נפוצה באזורים שהם שטופי שמש, מדרונות שטופי שמש, וזה צמח שאי אפשר לטעות בו. יש לו ריח מאוד אופייני, עלים שהם כמעט מלבינים בצבע לבן, ופרחים שמסודרים בגושים צפופים, קרקפות כאלה של פרחים צפופים בצבע לבן, זעירים, קשה לשים אליהם לב, רק שלוקחים את הצמח ביד, ואם כבר לקחנו אותו ביד, אז כדאי כבר להריח אותו, כי יש לו ריח נהדר, וגם לעשות ממנו תה, למרות שהתה הזה הוא קצת מריר, זה צמח רפואי חשוב, שמשמש לטיפול בעיקר בכאבי בטן. ואם דיברנו על משפחת הספטניים, שהפרח שלהם הוא צינור, ועלי הכותרת התחברו בו, אז אנחנו רואים שבסוג געדה, ונראה את זה במינים נוספים של געדה שתכף נכיר, שאין את החלק העליון של הכותרת, הוא בעצם מנוון, ובעצם עברי הרבייה, האבקנים והאלי, חשופים לכולם. מקור השם געדה זה בשם הערבי של הצמח שזה ג'עדה. והנה געדה מאוד נפוצה, שיח נמוך, נפוצה בבתות, במקומות שהם קצת יותר פתוחים ושטופי שמש, בעלת עלים ירוקים, כהים, אפילו קצת שעירים, וזה געדה שפורחת בסוף האביב. בכלל געדות, בטח המינים שנכיר כאן, הם מינים שפורחים בדרך כלל בחצי השני של האביב. זו הגעדה המפוסקת שבדרך כלל מגיעה לגובה הברכיים, משהו כזה, עם פרח ורוד, והנה אנחנו רואים עוד פעם את הכותרת שהחלק העליון מבין השפתיים של המנוון ועברי הרבייה, הנה האבקנים והנה עמוד האלי, בולטים החוצה ולא מכוסים, כמו שתכף נראה בסוגים אחרים במשפחה הזו. וזו געדה שמאוד נפוצה בצידי דרכים, צמח גבוה, אפילו גבוה מאוד, מגיע עד לגובה האדם לפעמים, געדה קריטית, וגם היא צמח עוד פעם של החצי השני של האביב, אפילו לתוך הקיץ, מטפטפת קצת בריחה לתוך הקיץ, מאוד מאוד אוהבת קרטון וחבר, ומאוד מאוד נפוצה בצידי דרכים. הצמח הזה מציע המון צוף, כמו הרבה צמחים במשפחת הספטניים, והוא זוכה להרבה מאוד ביקורים של דבורים. העלים הם, בניגוד להרבה מינים אחרים, עשו געדה חסרי ריח לחלוטין, אבל הם מאוד דומים לעלים של הרוזמרין. וקל לזהות ולהכיר אותם, והצמח הזה באמת פורח חודשים ארוכים, וזו הסיבה שלפעמים הוא קצת נשתל בגינון מקיים, שמשתמש בצמחי ארץ ישראל קצת בצידי דרכים, למשל בכביש העולה לירושלים. וכאן בתמונה הימנית אולי אנחנו רואים עוד חלק שהוא מאפיין במשפחת הספטניים, שזה הנגדיות של האיברים, אנחנו רואים את הפרחים שהם נגדיים, מסודרים בקומה אחת, עלים נגדיים זה מול זה בקומה השנייה, ואנחנו רואים את הקו הארגמני הזה שיש על הגיבול, ורומז לנו שהגיבול הזה הוא גיבול שצורתו, החתך שלו הוא חתך מרובע. אז חתך מרובע, עלים נגדיים, כותרת שהתאחתה לצינור, באה לשפה אחת או שתי שפות, אז אנחנו במשפחת הספטניים. ועוד סוג חשוב במשפחת הספטניים, זה הסוג זוטה. אז תכף נכיר את הזוטה הלבנה, שהיא אולי צמח התה הכי טוב שיש לנו בישראל, אבל זה שני מינים קטנים וזניחים יחסית של זוטה, אבל מאוד מאוד נפוצים, מאוד מאוד נפוצים בעיקר בין סלעים, מה שיש הרבה בשדרת ההר. ואלה שני מינים עם פרחים זעירים,
אגב, השם זוטה הוא בגלל הפרחים הזעירים של הצמח. אז אנחנו יכולים לראות משמאל את הזוטה המעורקת, שהתפרחות של הפרחים והגביעים מכוסים בהרבה הרבה שערות, אפילו אפשר להגיד כמעט צמר, ומימין את הזוטה הצפופה, שהפרחים שלה מסודרים הרבה יותר בצפיפות והרבה יותר הדוקים אחד לשני. אז אלה שני המינים הקטנים האלה, זוטה צפופה וזוטה מעורקת, אבל הכוכבת האמיתית בסוג זוטה זה הזוטה הלבנה, שהיא ללא ספק צמח התה הטוב ביותר, לפחות בחבל הים תיכוני של ישראל, והיא מין הרבה יותר גדול משני המינים הקודמים שראינו, עם עלים שהם עלים קטיפתיים, ממש הרגשה של קטיפה וגוון מלבין, והיא באמת צמח תה נהדר, זה גם הסיבה שבערבית קוראים לה איסבת השי, שזה עשב התה, והפרחים לבנים וגדולים יותר. הצמח שהוא צמח די דליל, בנוף שלו לא מלא וחובב כיסא סלע, אז זאת צמח שאנחנו פוגשים הרבה בשדרת האב, ובכלל בחבל הים תיכוני של ישראל. ואם הגענו למשפחת הציפורניים, כדי לראות כמה נציגים, אז זו הציפורנית המצרית, מתוך 43 מיני ציפורנית שיש בישראל, זאת אולי הכי נפוצה והכי מוכרת, היא צמח שפורח מוקדם, מתחת לקרמים, גם קרמי זיתים וגם קרמי ענבים וגם בצידי דרכים, ובכלל צמח מאוד מאוד נפוץ. הצמח הזה יוצר הרבה פעמים באזורים שיש בהם חקלאות מסורתית, יוצר ממש מרבדים ורודים, היום נסעתי בכביש של גוש עציון, כל צידי הדרך מלאים במרבדים ורודים של ציפורנית מצרית, וזה בגלל שהצמח הזה הוא חונט ומפזר זרעים מאוד מאוד מוקדם, עוד לפני חריש החורף בחקלאות המסורתית, ולכן הוא מקבל יתרון ויוצר מרבדים, ויוצר מרבדים צפופים ויפים. אז זה היה צמח חד שנתי מהסוג ציפורנית, שהוא סוג גדול, אמרנו, 43 מינים בישראל, וזה הציפורן הנקוד, שהוא גם שייך לאותה משפחה, ציפורניים. פה אנחנו כבר רואים צמח שהוא רב שנתי, שבחודשי החורף יש לו בסך הכל עלים ירוקים די צמודים לקרקע, ובסוף האביב, בקיץ ואפילו לתוך הסתיו, הצמח הזה פורח עם פרחים, עם פרחים ורודים יפים, וצריך להגיד שיש הרבה שונות בתוך האוכלוסיות של הציפורן הנקוד, וקשה למצוא שני פרטים שהם פרטים זהים. לפעמים גודל הפרח שונה, הדוגמאות שעל הפרח שונות, הגוון של הפרח שונה, זה תמיד ורוד או איפשהו בין לבן לוורוד כהה, אבל יש לנו הרבה אוכלוסיות וגם אפילו תתי מינים של הצמח הזה, אבל כולם יפים. וצריך להגיד שבסוג ציפורן שנקרא דיאנטוס, שזה פרח אלוהי, כי יש באמת מינים יפהפיים של ציפורן שאנחנו משתמשים בהם גם בגינון, זה יחסית מין שהוא לא מרשים במיוחד. אז פגשנו בנגב את ציפורן סיני, היום בחבל הים תיכוני אנחנו פוגשים את הציפורן הנקוד, ובהרצאה על הכרמל לפגוש את הציפורן המשתלשל, שהוא מין אדיר ויפהפה, וזה המין הנפוץ, אבל זה בהחלט אחד הפרחים הבולטים, כי הוא פורח הרבה פעמים, או בדרך כלל הוא פורח בעונה שכמעט שום דבר לא פורח בה. למשל, כשאנחנו יוצאים לראות חלמוניות בסתיו, תמיד אנחנו רואים חלמוניות, איזה סיטבנית וחצי, אם יש לנו מזל איזה קרקום, והרבה ציפורן נקוד שפורח בוורוד על רקע העשב היבש של הקיץ. והנה אנחנו חוזרים מהר מהר למשפחת הספטניים, שיש לה נציגים רבים בחבל הים תיכוני של ישראל, וזה סוג פחות מוכר שנקרא מרמר, בעבר נקרא מרוביון, בגלל שם הסוג המדעי שזה מרוביום, וזה צמח שנפוץ מאוד בצידי דרכים, מקומות מופרים, אשפטות, קרקעות קרטוניות, ויש לו ריח עדין ונעים, אבל הטעם שלו הוא טעם מר, וזה גם מקור השם מרמר. אני מכיר אפילו שהשתמשו בצמח הזה ממש בשנים האחרונות, מתוך איזה גימיק לנסות להשתמש בו כתחליף ישראלי לקשות ששמים בבירה, אז זה ככה מעניין. ותסתכלו על הפרחים הספטניים שנמצאים מצד שמאל, עוד פעם אנחנו רואים עלים נגדיים וגבעול שהוא גבעול מרובע ופרח עם שפתיים כאלה, אבל תסתכלו על הגביע של הפרח ותראו שיש לו שיניים ארוכות שעוזרים להתאפס בפרווה של בעלי חיים, כבשים ועיזים ובעלי חיים אחרים שמסתובבים ורואים בשטח, וככה בעצם הצמח מפיץ את הזרעים שלו. והנה הגענו לאחד הסוגים החשובים במשפחת הספטניים, הסוג מרווה, ובאופן כללי המשפחה הזאת, משפחת הספטניים, מצטיינת בשני דברים עיקריים. הדבר הראשון זה הקשר עם המאביקים שלה,
היא באמת מאוד טובה בקשר שבינה לבין המאביקים, החרקים בדרך כלל שמאביקים אותה. ועוד דבר שהיא טובה בו זה בחומרים שהם חומרים חריפים, דוחי חרקים, אבל אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותם. אז זו מרווה אחת שנקראת המרווה הריחנית. מרווה ריחנית היא צמח מאוד נפוץ בקרקעות קרטוניות, למשל באזור בית גוברים, ובכלל היא צמח שכיח בחגורת הספר למשל, במזרח יהודה ושומרון. והיא מרווה בעלת עלים משולשים וגדולים, עם כסות סעירה מאוד, אפילו מעט דביקה, ויש לה ריח שהוא באמת ריח יוצא דופן ולא דומה לשום צמח תבלין אחר שאני מכיר. אז זו המרווה הריחנית, וזו מרווה קצת יותר צנועה, אבל היא צמח מאלף ביופיו, ובאמת גם אנדמי, גדל רק בישראל, סוריה ולבנון. אז אפשר להגיד אנדמי או תת אנדמי, זאת אומרת אנדמי לישראל ולשכנותיה, לא גדל בשום מקום אחר. אז באמת זה מרווה קצת יותר צנועה בפרח שלה, אבל מה שיפה בה שגם הגביע מקבל איזה גוון ארגמני, ונותן לצמח הזה מראה יפה ומעניין. אז זו מרוות יהודה, וזו אולי המרווה הכי מוכרת וחשובה, האחות המקומית של המרווה הרפואית, שאנחנו כל הזמן משתמשים בה בתי. אז זו המרווה המשולשת, שאנחנו יכולים לראות את העלים שלה כל השנה, ותכף נראה אותם בהגדלה כדי להבין אולי למה קוראים לה מרווה משולשת. אז היא צמח באמת תה מעולה, והיא מאוד נפוצה גם בבתות, אבל בעיקר בחורש קצת יותר פתוח, או בקרחות חורש כאלה בחבל הים תיכוני כולו, כמובן לא רק בשדרת ההר המרכזי. וכשאנחנו מסתכלים על העלה, אנחנו מבינים למה הוא נקרא מרווה משולשת. למה הצמח נקרא מרווה משולשת? בגלל שני התוספות האלה, שני עלי הלוואי האלה שיש בעלה שלה. אז זו המרווה המשולשת, אולי המרווה החשובה והמוכרת ביותר. וזו מרווה מעניינת שנקראת מרוות ירושלים, שהיא צמח יפהפה, גם משתמשים בו קצת בגינון בר קיימה, צמח חובב צל, והרבה פעמים גדל בתוך החורש או לצד קרחות חורש, וגם בנוף פתוח אפשר למצוא אותה. והצמח הזה הוא צמח רב שנתי שחי כמה וכמה שנים, אבל הוא בן חלוף. בעצם איך שהאדמה מתחילה להירטב, הוא מגדל עלים שנראה בשקופית הבאה, ממש עלים גדולים, אפילו עלי ענק, ובאביב הוא בעצם מתחיל לפרוח, מוציא את עמודי הפריחה היפים האלה ופורח. ובגלל שהגבעול, עמוד הפריחה הזה מתפסק ומסתעף קצת כמו צורה של מנורה או כמו מנורת המקדש, אז הציעו שאולי בעצם הצמח הזה הוא היווה את ההשראה למנורת המקדש, והשם מרווה מזכיר את השם מוריה, אז זה תיאוריה מעניינת. מה שמעניין מאוד לגבי מרוות ירושלים זה שבצפון הפרטים של מרוות ירושלים הם בעלי כותרת בהירה מאוד, אפילו כמעט לבנה, וככל שאנחנו מדרימים, הכותרת נהיית יותר ויותר כהה ברוב האוכלוסיות, אז זה דבר מעניין. ומימין אנחנו יכולים לראות איזה יופי יש בין המאביק למואבק במרוות ירושלים, ובכלל במשפחת הספטניים. אז הנה אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים בבסיס את הגביע הזה, שהדבורה הזו מאוד רוצה להגיע אל תוך הפרח, ובעצם אל הצוף שנמצא בפנים. ולמעלה אנחנו רואים את אברי המין של הצמח, הכי למעלה את הצלקת שמתפצלת כמו לשון של נחש לשתיים, וכשהדבורה דוחקת את עצמה פנימה, היא לוחצת על דוושות שבעצם גורמות לאבקנים להוריד את עצמם למטה ולטפוח לה על הגב, וכך לפזר עליה את האבקה. זה בדיוק מה שרואים בתמונה הזו, שאגב צולמה אצלי בגינה, לא באיזה מקום רחוק, ואפשר לראות את האבקה המופלאה של הספטנים גם בגינה מאחורה, אם יש לנו איזה ספטני בגינה, אפילו רוזמרין. אז זה קצת על מרוות ירושלים, ואם אנחנו מסתכלים על העלים שלה, אמרנו שהיא מגדלת עלים כאלה רחבים, זה אולי הסיבה שנקראת בערבית ליסן התור, או ליסן אל-אסד, שזה לשון השור, או לשון האריה, בגלל העלים הבאמת מאוד גדולים ורחבים האלה. וכמו שניתן לראות מימין, הם צמח ליקוט חשוב שמשתמשים בו בעיקר להכנה של ממולאים. אין להם טעם יוצא דופן, אבל עצם זה שיש עלה כל כך גדול שאפשר למלא אותו במשהו, זה הסיבה שמשתמשים בהם כממולאים. והנה הגענו, אמרנו שההר באמת מלא בסלעים, והנה הגענו לאולי הצמח סלעים, צמרנית הסלעים,
שלא גדלה רק בחבל הים תיכוני, חודרת גם למדבר, צמח שיש לו תפוצה מאוד רחבה בישראל, אבל היא באמת צמח מאוד מאוד נפוץ בשדרת ההר, ולכן בחרתי להביא אותה כאן. ובצמרנית הסלעים הגבעול הוא מאוד מאוד צמרירי, והיא צמח סלעים חשוב, זה בית הגידול של הצמח, וזה כמובן מקור השם. הצמר הזה שעוטף את הגבעולים ואת הבסיס של העלים, הוא משמש כחומר בעירה, בעיקר להצית מדורות, או כחומר בעירה ראשוני כזה. וכשהצמרנית מסיימת לפרוח, היא פורחת יחסית הרבה חודשים בשנה, אבל כשהיא מסיימת לפרוח, אנחנו רואים בעצם את הקרקפות שנפתחו וסיימו לפזר את הזרעים, ונשארים חודשים ארוכים על גבי הצמח. אז היום נשאלתי במקרה פעמיים, מה זה הדבר הפתוח הזה שאנחנו מוצאים בשדה, וזה הפריחה הפתוחה והיבשה של צמרנית הסלעים. והנה, קשב לי משפחת הספטניים, אז מהר חזרנו אליה, עם עוד סוג במשפחת הספטניים, שבחלק מהמינים שלו, לא בכולם, אבל בחלק מהמינים שלו, השפה העליונה בפרח התנוונה, ונשארנו רק עם השפה התחתונה, עם שפה אחת בעצם, ולכן הצמח הזה נקרא חד שפה. חד שפה מצוי, הוא צמח זוחל על גבי הקרקע או בין סלעים, הוא גם חובב סלעים וצל סלעים, או מקומות אבניים, נקרא לזה ככה. ויש לנו שני מינים שהם מינים נפוצים באזור הים תיכוני, גם החד שפה המצוי, שאנחנו יכולים לראות את העלים שלו שהם עלים שסועים, וגם את החד שפה התמים, הקטן והסעיר יותר, ואנחנו יכולים לראות שהעלה שלו לא שסוע בכלל, אלא עלה תמים, שהוא לא שסוע, ולכן הוא נקרא חד שפה תמים. אז הנה עוד סוג במשפחת הספטנים, הסוג חד שפה, שהוא אגב חסר ריח או כמעט חסר ריח. מין שלישי של חד שפה הוא מין נדיר מאוד בישראל, גדל בעיקר ברמת הגולן ועוד יותר נדיר בשדרת ההר, בעיקר באזורים לחים, בשולי מעיינות, נקרא חד שפה מזרחי, והוא צמח נדיר ויפה שכדאי לחפש. והנה הגענו לעוד צמח מרתק שנמצא בעיקר באזורים שטופי שמש של שדרת ההר, וזה הקובית הגלגל ששייכת למשפחת המורכבים, ואנחנו מכירים אותה גם בווריאציה הירוקה שלה, אבל אנחנו יותר חודשים בשנה רואים אותה דווקא כשהיא יבשה. והצמח הזה הוא צמח גלגל, ובבסיס הצמח בעצם יש רקמה חלשה, רקמת ניתוק, שבעצם גורמת לכל מבנה הצמח להתנתק אחרי שהזרעים בשלים והצמח התייבש, ולהתגלגל קילומטרים על קילומטרים ברוח, כל הצמח כולו, מה שרואים פה מימין, וככה לפזר את הזרעים. ויש ניסיון לזהות את הצמח הזה, עם צמח שמופיע בתנך, למשל בישעיה, ורדף כמות שרים לפני רוח וכגלגל לפני סופה, או בפסוק אחר בתהילים, שיתמו כגלגל כקש לפני רוח, ובעצם הצמח הזה שאנחנו קוראים לו עקובית, מוזכר בעוד מקורות, בעוד מקורות יהודיים, למשל קוץ זה כנרס, דרדר אלו הקוביות, ובעוד עוד ועוד מקורות, והשם הזה שמופיע אצלנו במקורות משתמר גם בשם הערבי של הצמח, שזה עקוב, ואנחנו מכירים אותו כי זה ממש תחשב כמאכל תאווה, והולכים ואוספים אותו, והוא היה מוגן הרבה שנים, והיום מתיר אותו לקטיף לצריכה ביתית, ואפשר באמת להכין ממנו מעדנים, באמת חבל על הזמן. וזה צמח שהוא נפוץ מאוד בחגורת הספר, וזה לא צמח שנמצא אותו במעבה החורש בדרך כלל, אלא יותר בחגורת הספר, וגם בהר, במדרונות שהן מדרונות שטופי שמש, וממש מתחיל לפרוח בימים אלה, אם הוא לא נאסף עוד לפני שהוא פרח. והנה שני צמחים, עוד שני צמחי חובה כאלה שכולם חייבים להכיר, שיחים שמגיעים לנו בערך עד גובה המותניים או החזה, כל אחד מהפרחים האלה של הלוטם פורח בעצם יום אחד, ואנחנו מכירים את שני המינים האלה, הלוטם הסעיר עם עלי הכותרת הוורודים והמקובצ'צ'ים, ומשמאל הלוטם המרווני עם עלי הכותרת החלקים והלבנים, והסוג לוטם הוא סוג ממש של אגן הים התיכון, צמחים של אגן הים התיכון, אחד המאפיינים של האזור הים תיכוני זה ריבוי שריפות, והלוטם מותאם לזה בצורה נהדרת, כי הזרעים שלו, השריפה בעצם מעודדת את הנביטה של הלטמים, והרבה פעמים אחרי שריפות אנחנו מוצאים בשטח שנשרף ממש נביטה בלתי רגילה של הלוטם. היו שניסו לזהות את הלוטם עם צמח שנקרא לוט, והפיקו ממנו שרף לכל ענייני הקטורת בבית המקדש,
ואנחנו לא בטוחים שזה זיהוי, שהוא זיהוי טוב, אבל בכל מקרה כן אנחנו יודעים שמשרף של לטעמים מפיקים חומרים שהם חומרים ארומטיים שמשתמשים בהם כן לקטורת. יש אפילו לוטם שלא גדל בישראל אבל מגדלים אותו קצת בגינות שנקרא לוטם השרף, הוא צמח ריחני מאוד וגם דביק מאוד. אז אלו היו הלטעמים, לוטם שעיר ולוטם ארווני, והנה הגענו לסוג שהוא סוג קצת יותר קטן במשפחת הלוטמיים, הסוג לוטמית, והמינים שלו פורחים בצהוב, יש לנו שני מינים שהם מינים נפוצים יחסית, ועוד מין אחד או אולי יותר מבלי להרחיב שנקרא לוטמית המטטה והתגלה רק בשנים האחרונות, אבל אלה שני המינים הנפוצים, לוטמית דביקה מימין עם פרחים קטנים, ותכף נראה תמונת השוואה, ומשמאלה לוטמית ערבית עם פרחים קצת יותר גדולים. ומשפחת הלוטמיים באופן כללי אוהבת מאוד סלעי חבר ורנזינה, והרבה פעמים אנחנו מוצאים אותם באזורים שהם עשירים בסלעים האלה, יחד עם עוד צמחים שהם אוהבים את הסלעים ואת הקרקעות האלה, כמו צטרנית או קורנית, צמחים שנכיר בהמשך. אז מימין אמרנו לוטמית דביקה ומשמאלה לוטמית ערבית, שיחים קטנים וסרועים יחסית, והנה אנחנו רואים תמונת השוואה ביניהם שצילם נוגן ועוזרת לנו להבין רגע את הפרופורציות של הגודל, מי זה מי בעצם. אז גם הלוטם וגם הלוטמית וגם השמשון כולם שייכים למשפחה הזאת שנקראת משפחת הלוטמיים. והנה שוב חזרנו למשפחת הספטניים עם הסוג הזוב, שהוא אחד הסוגים החשובים במשפחה, אמנם לא סוג גדול, מונה כ-35 מינים בעולם, היום אנחנו כבר, בעבר היה לנו שני סוגים נפרדים, אזוב ואזובית, היום הסוגים האלה מאוחדים, תחת השם אוריגנום, זה בעצם אורגנו, והאזוב הוא אחד משלושת הצמחים שאנחנו מכינים מהם את התערובת הזאת שכל כך מזוהה עם הים התיכון, עם מזרח הים התיכון, שנקראת זאטר בערבית. אז זאטר זה בעצם שם ערבי לשלושה צמחים, שמה שמשותף בהם חוץ מזה שהם שייכים למשפחת הספטניים, זה שיש להם כמעט אותו ריח, או בדיוק אותו ריח, והעיקריים שבהם זה אזוב מצוי, ציטרה ורודה וקורנית מקורקפת, ואת שלושתם נכיר עכשיו. אז משלושתם אפשר לייבש את העלים ולהכין מהם את התבלין הזה שנקרא זאטר, ואולי להוסיף לו גם קצת מאוג הבורסקאים, קצת סומה, כשיהפוך אותו לקצת יותר חמצמץ. אז האזוב הוא עוד צמח שאוהב מאוד אזורים שהם אזורים שטופי שמש, והעלים האלה הם בעצם בעלי ריח שהוא ריח חריף מאוד, הריח הזאטרי שאנחנו מכירים, שדוחה בעלי חיים וחרקים בעיקר, דוחה אותם מלאכול אותו, אבל אנחנו מאוד אוהבים אותו במינון קטן כצמח טיבול. והצמח הזה, אם זה באמת הוא, מזוהה ומוזכר כמה פעמים במקורות. למשל בפסוק בתהילים, תחתני באזוב ואתאר, או בפסוק אחר בשמות, ולקחתם אגודת אזוב וטבלתם בדם אשר בסף, והגעתם אל המשקוף, ואל שתי המזוזות מן הדם אשר בסף, בעצם הזיה את הדם על המשקופים, ואנחנו מכירים אולי את הפתגם שמגיע מפסוק אחר שנמצא בספר מלאכים, מן הארז אשר בלבנון ועד האזוב אשר יוצא בקיר, ואנחנו מכירים את הפתגם שהתגלגל מזה, אם בארזים נפלה שלהבת, מה יגידו אזובי הקיר, וזו שאלה, האם אזובי הקיר זה באמת האזוב המצוי שהוא שיח שלא ממש גדל בין קירות, או אולי הכוונה באזובי הקיר דווקא לתחבים קטנים, שאלה צמחי קירות הרבה יותר מקובלים אולי. אז זה האזוב המצוי, אוריגנו, והנה המין השני של הזאטר, כמובן במשפחת הספטניים, קורנית מקורקפת, והשם המדעי של הצמח זה טימוס, כמו טימין, זה פשוט טימין, ואנחנו מבינים אולי מהתמונה הימנית למה היא נקראת קורנית מקורקפת, בגלל שכל השיח יוצר מבנה עגלגל וסבוך וצפוף של קרקפת כזו, וזה צמח גם שחובב קרטון וחבר, וזה בדרך כלל המקומות שבהם נמצא אותו. והנה המין השלישי וחצי של הזאטר, כמובן עוד פעם במשפחת הספטניים, הסוג ציטרה, אנחנו רואים משמאל את הציטרה הוורודה, שנקראת בערבית זאטר רומי או זאטר אל חמיר, שזה זאטר רומאי או זאטר החמורים, או בגלל שהוא קצת יותר נחות משני המינים הקודמים שראינו, או אולי בגלל שהוא צמח שגדל הרבה בצידי דרכים ובצידי שבילים,
איפה שעוברים החמורים. אז אנחנו רגע נראה ונבדיל אותו ממין קרוב אליו, כמעט עם אותו ריח בדיוק, גם עם הריח הזאטרי הזה, שנקרא צטרנית משובלת. והוא צמח קצת יותר נמוך, אבל הם מגדלים לפעמים זה לצד זה, והם באמת מאוד דומים, אבל אפשר לראות שבגבעול השמאלי, בצמח השמאלי בעצם, של הצטרה הברודה, הפרחים מסודרים בקומות קומות, בדורים דורים זה נקרא, לאורך כל הגבעול, ואצל הצטרנית המשובלת, הפרחים מסודרים בצביר כזה, במעין שיבולת כזו, שנמצאת רק בקצה, אך ורק בקצה של ה... של הגבעולים ולא באמצע. אז צטרה ורודה, צטרנית משובלת, קורנית מקורקפת ואזוב מצוי, כולם הם בעצם צמחים משפחת הספטנים עם ריח כמעט זה שאפשר להכין מהם את הטבלין הזה שכל כך מזוהה עם אזור הים התיכון ונקרא זאטר. ואם נעבור לריחות קצת אחרים במשפחת הספטנים, ריח קצת יותר מנטולי אולי, זה בסוג נפית, ואצלנו יש כמה מינים של נפיות בישראל, בעיקר בחרמון, ועוד אחת בסיני, אבל זו נפית שהיא נפית של החבל הים תיכוני, ונקראת נפית כפופה. אחד השמות באנגלית של הצמח הזה זה קאט מינט, מנטת החתולים, בגלל שמין אחד במיוחד כנראה מושך אליו חתולים שמתגרים מהריח שלו, ואפשר למצוא אותו אפילו מעט במשתלות. זה צמח שפורח בחצי השני של האביב. אנחנו לא נראה אותו עכשיו, אנחנו נראה אותו עוד חודש, חודש וחצי, אבל אנחנו כן יכולים לראות וגם כמובן להריח את ריח המנטה הנעים שיש לעלים שלו עכשיו. ותסתכלו על התמונה השמאלית, אנחנו רואים את הפרחים הספטניים שהם פרחים מאוד מאוד צינוריים וארוכים יחסית לפרחים אחרים שראינו עד עכשיו במשפחת הספטניים, וזה במרכאות תחכום כזה שיש לצמח, בעצם הוא מונע משודדי צוף להגיע אל הפרח ולקחת את הצוף, ורק בעצם מי שיכול להגיע עם חדק מספיק ארוך וגם להביק את הצמח, יגיע גם לצוף שנמצא בקצה של הצינור, של צינור הפריחה הארוך הזה. אז שאלו בצ'אט ואני אענה שהשם הוא קאט מינט, מנטת החתולים. זה השם של הנפית באנגלית. בעברית זה מגיע מהשם, השם נפית מגיע מהשם המדעי של הצמח שזה נפטה. והנה המוציא את הקוצנית, צמח ממשפחת המורכבים, פורח בצהוב, מתחיל לפרוח בימים אלה, היום ראיתי את הראשונה שלי לעונה הזו, אבל זה עוד צמח שמסיים בדרך כלל תקופת הפריחה ופורח אפילו לתוך הקיץ, גם במקומות שהם מעונות מופרים וגם ממש בשטח, אפילו בשולי החורש לפעמים. צמח זקוף עם פרחים שהם מאוד מזכירים את הפרחים של הסוג כוכב למשל, אם הכרנו את הכוכב הריחני במדבר, אבל אנחנו רואים שהעלים שקרובים לפרח, הם ממש מסתיימים בחוד קוצני, תסתכלו על התמונה הימנית, וזה סימן הזיהוי של הצמח הזה. לפעמים קשה לנו קצת לזהות את כל המורכבים הצהובים האלה, וכולם נראים אותו דבר, אבל אם אנחנו קצת נוגעים בעלים שקרובים לפריחה, ומרגישים שזה דוקר אותנו, ואנחנו באזור הים תיכוני, והצמח הוא צמח זקוף, כנראה שאנחנו נוגעים ורואים מוצית קוצנית, שאגב גם השם שלה, השם המדעי שלה זה ספינוזה, שזה בעצם קוצני. והנה אנחנו ממשיכים עם כל המורכבים הצהובים והמבלבלים האלה, והנה שני צמחים שהם אולי מהצמחים הנפוצים ביותר באזור הים תיכוני, גם ניסנית דו-קרנית וגם קטמה עבד שורשים, שניהם אוהבים אזורים שהם אזורים שטופי שמש, אנחנו מוצאים אותם לפעמים אפילו במדשאות, ובכל מיני שטחים, שטחי בור קטנים כאלה שיש בין שבילים לפעמים. והצמחים האלה באמת מאוד מאוד דומים ומבלבלים אחד עם השני, ותכף נכיר את הסימנים, אולי רק לפני כן נציין שבשניהם הפרחים נסגרים בלילה, וזה התאמה לעונה הרטובה הזאת שאנחנו נמצאים בה עכשיו, גם בלילה וגם בימים מעוננים קצת, הפרחים נסגרים, וזה התאמה לחורף שבעצם אנחנו לא רוצים להחזיק פרח פתוח בשעות שהוא לא יואבק, ויש סיכון שהפרח יארס או יתקבצ'ץ' מהתנאים שיש בחוץ. אז הנה קצת איך להבדיל ביניהם, תמונה שצילמתי בשנה שעברה, את שני הפרטים האלה כתבתי מאחורי המשרד, אז זה באמת צמחים מאוד מאוד נפוצים, ואנחנו רואים את הקרקפת, את קרקפות הפריחה מימין בניסנית, הדו-קרנית, גם קרקפת קטנה לעומת קרקפת יחסית גדולה בקטמה, ובדרך כלל יהיה לנו
אחד עד ארבע תפרחות על הניסנית, לכן היא נקראת דו-קרנית, כי לפעמים או לרוב זה מחולק לשני קרניים. פה בתמונה הימנית של ליאור אנחנו רואים שלושה, אז זה גם יכול לקרות. ואצל הקטמה זה תמיד פרח, או תפרחת יותר נכון, תפרחת יחידה על כל, על כל גבעול. ואנחנו רואים קודם כל כמובן את הפרופורציות של הגודל, אבל גם מימין אנחנו רואים צמח שהוא צמח חד שנתי ועדין, ולעומת זאת הקטמה היא צמח רב שנתי ומסיבי שחוזר משנה לשנה, והניסנית כמובן גם חוזרת, אבל בעזרת זרעים כל שנה. והנה סימן שדה אולי, או איזה טריק לזהות אותו. אז משמאל אנחנו רואים צילום מהצד התחתון של הקטמה, ואנחנו רואים שחלק מהפרחים הלשוניים האלה, הצד התחתון שלהם יש עליו פס סגול שעוזר לנו לזהות אותו. עוד צמח שסוגר לנו את עונת הפריחה, סוף האביב, אפילו לתוך הקיץ, תסתכלו על התמונה הזאת של אבי בן סידי מימין, ותראו איך שהרקע מאחורי השלמון הזה שנמצא פה בתמונה, הוא רקע כמעט יבש, אז זה באמת צמח של סוף העונה, ובכלל המשפחה הזאת היא שלמוניים, הם משפחה שמצטיינת בפריחה מאוחרת, והזכרנו את זה שדיברנו על נציג אחר בהרצאה הקודמת, בהרצאת מישור החוף, וזה השלמונה היפואי, שהוא אחד הצמחים החד שנתיים הכי גבוהים בישראל. זה צמח שיכול להגיע אפילו ל-2-3 מטר, ואת כל זה הוא עושה בשנה, והוא זורע את עצמו משנה לשנה. צמח סופר נפוץ בצידי דרכים. אז אם אנחנו נוסעים בחבל הים תיכוני, לאו דווקא בשדירת ההר המרכזי, אפילו בגליל או אפילו בגולן, בכרמל, אנחנו רואים בצידי הדרך צמח שהוא מאוד מאוד דקיק עם פרחים לבנים, פונפונים כאלה קטנים, התמונה השמאלית כמובן צולמה בהגדלה גדולה, אז אנחנו כנראה רואים שלמון יפואי, שנקרא כמובן לכבוד העיר יפו, והצמח הזה, בכלל המשפחה הזאת היא משפחה שיש בה הרבה צמחים שהם עתירי צוף, ואנחנו רואים הרבה מאוד מאביקים ניגשים להאביק אותם. והנה התמונה המופלאה הזאת של אבי, אנחנו רואים איך הצמח נראה בנוף, באמת צמח מאוד גבוה ודקיק. הנה אתם יכולים לראות קצת שוחחים של גזר כיפח, ולהבין את הפרופורציות של הגובה והגודל, באמת צמח מאוד גבוה, וצמח שיפהפה שכדאי להכיר. בימים אלה עוד פעם בחורף, בורחת זלזלת הקנוקנות, שהיא עוד צמח נפוץ באזור שאנחנו מדברים עליו, והפרחים שלהם, פרחים הפוכים שפונים כלפי מטה, כדי להגן בעצם על עברי הרבייה, שאפשר לראות אותם כאן במרכז, מהגשם. והצמח הזה שייך למשפחת הנוריתיים, באופן קצת מפתיע, למשפחה של הנורית, זלזלת הקנוקנות, קנוקנות זה כמובן איבר הטיפוס הזה, שנראה כמו איזה קפיץ, ובאמת צמח נפוץ, וגם מטפס על שיחים ועצים אחרים, וגם לפעמים נשפח על סלעים וטרסות. ועוד צמח ממשפחת הספטניים, אשבל, הסוג אשבל נקרא ככה בעצם בגלל שהפרחים מסודרים באיזה שיבולת, פה אנחנו פחות רואים את זה, אבל יש מינים שממש רואים את זה בהם נורא יפה. הכרנו בהרצאה של הנגב, אפשר לראות את ההקלטה כמובן, את האשבל המצרי שנראה מאוד דומה, וזה האשבל שמחליף את האשבל המצרי בסלעים באזור הים תיכוני. תראו בתמונה השמאלית עד כמה הצמח הזה הוא ממש צמח סלעים באזור הים תיכוני, מאוד מאוד נפוץ. והשורשים של הצמח הזה ממש חודרים לנקיקי הסלע, ולכן הצמח הזה, אולי לכן הצמח הזה מצליח לשמור על העלים שלו ירוקים, או במקרה הזה ירוקים כסופים, אפילו לתוך הקיץ וגם לפרוח לתוך הקיץ לפעמים, אולי בזכות המעט לחוץ שהוא מגיע אליה, בזכות היכולת שלו לחדור בצורה כל כך חזקה לתוך סלעים, באמת אחד מצמחי הסלעים הנפוצים ביותר, גם בשדירת ההר המרכזי, אבל גם בכרמל ובגליל, זה עוד אחד מצמחי החובה האלה שחייבים להכיר כשמגיעים לבית גידול שהוא כל כך עשיר בסלעים. ובמישור החוף הכרנו את הארכובית השבטבתית, וזו הארכובית השבטבתית, ובכלל מהמשפחה הזאת הארכוביתיים, פגשנו כמה צמחים, גם את החומאה וגם את הריבס, ועוד כמה וכמה. והשם הרכובית זה מגיע מהמילה ברך, לחלקם יש בבסיס של העלה כמו איזה מפרק כזה שנראה כמו ברך, זה מקור השם הרכובית, והרכובית הזאת שנקראת הרכובית שבטבתית מאוד נפוצה גם בבתי גידול מופרים, שוליים אפילו לפעמים של אתרי בנייה, או
שוליים, שולי דרכים, צידי דרכים, כמו שרואים בתמונה הימנית, צמח דקיק עם פרחים זעירים, אבל בהחלט צמח מעניין מבחינת הנוף שלו ומבחינת איפה שהוא גדל. לא נמצא אותה בשולי החורש בנחל כתליו, אולי נמצא אותה דווקא מאחורי איזה מגרש משחקים, או בצד איזה כביש ראשי. זה בעיקר בית הגידול של הצמח הזה. והנה צמח שאני בטוח שכולם מכירים, כמעט לסיום, דם המכבים האדום, צמח עם עלים מחשיפים בתחילת החורף, הוא מגדל את שושנת העלים הכסופה מאוד הזו, והרבה פעמים אנחנו מטיילים בשטח עוד לפני שהצמח הזה פורח ונתקלים בעלים האלה ושואלים את עצמנו, היי רגע, מה זה העלים המאוד כסופים האלה ומאוד פרוותיים האלה? אז אלה העלים של דם המכבים, ובעצם רוב המינים של דם המכבים, לנו יש אחד אדום, אבל רוב המינים של דם המכבים הם בכלל צהובים, ואצלנו יש את המין הזה האדום, והאמת שמה שאדום בצמח הזה זה לא ממש הפרח, אלא יותר החפים, המעטפת הזו שיש לה לתפרחת, שיש לה איזה מגע קרומי כזה, קצת כמו פרחי על מוות, אולי קצת כמו של עדעד בהרגשה, ויש להם גוון אדום מאוד מאוד מרשים, ואצלנו בארץ הצמח הזה נחשב כפרח זיכרון כזה, פרח זיכרון שאנחנו נוהגים, לא יודע, לייצר, לשים אותו כצמח שמסמל לנו את זיכרון החללים, וכמובן השם דם המכבים בגלל האגדה או הסיפור שבכל מקום שבו נפל מכבי הצמח הזה גדל מהדם שלו. אז אנחנו ביום הזיכרון שלנו בחרנו בצמח הזה, כי הוא הצמח האדום שפורח בימים של ימי הזיכרון, בסוף האביב. ובמקומות אחרים למשל בעולם, בבריטניה למשל הם דווקא בחרו בפרג, אז זה מה שאנחנו בחרנו. עוד כמה צמחים שנפוצים באמת בכל פינה, את כולם פה, את כל הדוגמאות פה צילמתי מאחורי המשרד שלי, וזה הסוג מקור חסידה. וגם מקור החסידה וגם הגרניון שנראה בשקופית הבאה, שייכים למשפחה שנקראת משפחת הגרניים, שיש בה 800 מינים בעולם, משפחה לא קטנה, לנו בישראל יש 30, ורובם שייכים לשני הסוגים האלה, מקור חסידה או לסוג גרניון, והם גדלים מהחרמון העליון ועד ממש המדבר הקיצוני, בכל הארץ יש לנו נציגים מהמשפחה הזו, אבל כאן בצילום השמאלי בחרתי באמת במינים הנפוצים ביותר, שזה מקור חסידה חלמיתי, שנקרא כך בגלל העלים שהם נראים מאוד דומים לעלים של החלמית, מתחתיו מקור חסידה גזור, בגלל העלים המאוד גזורים שיש לו, ומתחתיו מקור חסידה מצוי, עם העלים האופייניים לו, ומי שרוצה כמובן את תמונת ההשוואה הזו לשלושת המינים הכל כך נפוצים האלה, מוזמן לשלוח לי הודעה ולקבל אותה בשמחה. השם מקור חסידה נקרא על שם הפרי, שנראה ממש כמו ראש מוערך של חסידה, עם מקור כזה וראש שזה בעצם כל הפרודות עם הזרעים, ומעניין שדווקא הסוג גרניון, שזה גרניום, מגיע מהשם גרוס, שזה בעצם אגור, אז אנחנו בעברית קוראים לסוג מקור חסידה, לסוג אירודיום, על שם הפרי שמזכיר לנו ראש של חסידה, ולמישהו אחר זה הזכיר ראש של אגור, והוא החליט לקרוא לסוג גרניון ככה, והנה שלושת מיני הגרניון הנפוצים, גרניון הארגמני, מעלה האופייני לו, גרניון רך עם העלה האופייני לו, שמאוד דומה לגרניון העגול, לשניהם יש עלה כמעט זהה, אבל כשאנחנו מסתכלים על עלה הכותרת של הגרניון הרך, אנחנו יכולים לראות שיש שסע בעלה הכותרת, ואצל הגרניון העגול אין. ויש לנו ששת המינים האלה, משפחת הגרניים, גם אלה בסוג מקור חסידה, וגם אלה בסוג גרניון, הם מינים חד שנתיים, שכל שנה נובטים ומפזרים זרעים מחדש, ויש לנו בסוג גרניון מין נפוץ בשדרת האב, לא יודע אם נפוץ, אבל מין שגדל בשדרת האר ונקרא גרניון הפקעות, והוא מין רב שנתי, בניגוד למינים האחרים שראינו, ויש לו פקעות כאלה, מתחת לפני הקרקע, הם אפילו אכילות, נראות כמו תפוחי אדמה קטנים, ומה שעוזר לצמח להתחדש משנה לשנה, והיום פגשתי אותו בספר בדרום הר חברון, אז צמח ש... הוא לא נפוץ בכל שדירת האר, אבל הוא בהחלט נפוץ במקומות מסוימים, אפילו נפוץ מאוד, בעיקר בחגורת הספר, באזורים שהם אזורים גבוהים, ויש בהם קרקעות עמוקות. ולסיום,
צמח שהוא לא צמח כל כך מרשים בנוף שלו, אבל הוא צמח מאוד מאוד מיוחד, והוא צמח שגדל שכמעט שום דבר אחר לא גדל. וזאת הלשישית. בעצם יש לנו ארבעה מינים של לשישית בישראל, וזו הנפוצה ביותר בהם, מאוד נפוצה בשדרת ההר. עוד פעם, זה לא ממש צמח שאנחנו רואים בסבך החורש בנחל כתליו, או, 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 או בנחל המערה בערי ירושלים. זה צמח שגדל בשולי אתר בנייה, או לפעמים באיזה אי תנועה. זה המקום שהצמח הזה גדל בו. הוא שייך למשפחת החלבלובים, ויש לו פרחים קטנטנים ומאוד לא משמעותיים, אבל יש בהם צוף, והוא פורח בעונה שכמעט אף אחד אחר לא פורח בה, ולכן תמיד על הצמח הזה יש המון המון מאביקים, בעיקר מינים שונים של פרפרים מהסוג כחליל, כמו כחליל מקושט למשל, שמאוד אוהבים את הצמח הזה. והצמח הזה הוא גם צמח צביעה חשוב, ולכן הוא נקרא לשישית הצבעים. אנחנו רואים על את שם המין, שזה טינקטוריה, הרבה פעמים זה בעצם אומר הצבעים או הצבעים, או הצבע, טינקטוריה, טינקטוריום, זה שמות שהרבה צמחי צבע מקבלים, ובעצם הצמח הזה, מהמועל של הצמח, מפיקים צבע שהוא צבע, אפשר גם ירוק, גם כחול, כמו שרואים בתמונה הימנית, בעצם היו סוחטים את הצמח הזה וחושפים את המועל של הצמח לעדים של אמוניה, לפעמים משתן של סוסים אפילו, ככה לפחות כתוב, והמועל הצמח משנה את הצבע שלו. צריך להגיד שהוא משנה את הצבע שלו גם מהשמש, אז אני ככה בטיולים בקיץ נוהג לשחות קצת עלים של לשישית על הכובע שלי, ותוך כמה דקות הם הופכים לכחול היפה הזה, שלא כל כך קל להוריד בכביסה אגב. אז זהו, אז אנחנו מסיימים את הרצאת צמחי ההר המרכזי, ההרצאה הראשונה בסדרת ההרצאות על החבל הים תיכוני, אחרי שסיימנו עם המדבר ועם מישור החוף. כל ההרצאות עולות ליוטיוב, אז אפשר לראות אותן בפעם השנייה, או לראות הרצאה אחרת אם פספסתם. אז תודה רבה לכולם, שוב תודה רבה לצלמים, שבלעדיהם באמת לא הייתי מסתדר, גם לנוגן צברי, גם לצמחיית ישראל ברשת, אבי בן סידי, אלי לבנה ועוד ועוד, שרה דויץ' כמובן, מקווה שלא שכחתי אף אחד. וזהו, אתם מוזמנים להמשיך לעקוב ולהצטרף להרצאות הבאות. תודה רבה לכולם. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה, תודה, אלוף. תודה רבה.